ברוכים הבאים לשוק ארבעת המינים. יש לך מה להגיד לשוק ארבעת המינים? יש לך מה להגיד? תגיד את זה משהו, תגיד. תגיד את זה משהו למצלמה, תגיד. לא? אתה בא לך? פשוט אני קונה לזה רוצה להגיד משהו למצלמה? רבו ישי, לבוא לקנות, רבו ישי, ארבו סמיני. ננח, תגיד איזה משהו למצלמה. ננח. זהו, זהו. סתם, תגיד משהו, תגיד. תגיד, תגיד איזה משהו. הלו, רב. בואו נגייס